שלום וצפייה נעימה לכולם. בסרטון הזה אנחנו הולכים לדבר על העמסת יתר, באנגלית method overloading. אז בלי הקדמה מיותרת, נתחיל מהגדרה פורמלית. אז מה זה העמסת יתר, או בעצם העמסת יתר של שיטות של פונקציות? העמסת יתר מתבצעת כאשר אנחנו לוקחים שיטה ומעמיסים עליה. בואו נחשוב על זה ככה, אנחנו גורמים לה לעשות עוד ועוד דברים. השיטה נשארת בעלת אותו שם, אבל דברים בה משתנים. אולי הפונקציונליות שלה משתנה, בעצם כמובן שהפונקציונליות שלה משתנה, כי אחרת היינו משאירים את אותה שיטה, אז הפונקציונליות כמובן משתנה. מה עוד משתנה? שינוי של כמות הפרמטרים אשר השיטה מקבלת. לדוגמה, אם היא לא קיבלה פרמטרים בכלל ועכשיו מקבלת 1 או 2 או 3, או שהיא קיבלה 2 עכשיו מקבלת 1, זה הכל יהיה הרבה יותר ברור בדוגמאות, אבל נמשיך להסתכל עליה. איזה עוד שינויים? אז שינוי של סוג הפרמטרים אשר השיטה מקבלת, זאת אומרת אם עברנו מאינטג'ר, מאינט לדאבל, או היא קיבלה דאבל ואינט ועכשיו מקבלת סטרינג ואינט, או איזשהו אובייקט בכלל של קלאס שאנחנו יצרנו בעצמנו, כל דבר כזה, כל שינוי כזה, יוצר בעצם את אותה השיטה בהעמסת יתר ולא סתם עוד שיטה חדשה. עכשיו בואו נתבונן מתי כן ניצרת עוד שיטה חדשה, אז מה לא נחשב להעמסת יתר? מה זה בעצם לגמרי שיטה חדשה מבחינת הקומפיילרים, מבחינת Java בכלל? הנה דוגמאות לשיטות שונות שהן לא העמסת יתר. לדוגמה אם שינינו את סוג הפרמטר שהשיטה מחזירה, אוקיי? קודם השיטה מקבלת פרמטרים שונים, זה בסדר, זה העמסת יתר. עכשיו היא מחזירה פרמטר שונה. זאת אומרת, public int הפך להיות ל-public void. זה לא נחשב להעמסת יתר. יותר מזה, זה אפילו לא נחשב שיטה חדשה. זה בעצם שגיאת קומפילציה בכלל, ואנחנו נגיע לזה עוד רגע בקוד עצמו. ושינוי של שם הפרמטרים שהשיטה מקבלת, שזה קצת, אני מניח שזה קצת יותר ברור. זאת אומרת, אם היה לנו לדוגמה int index ושינינו את זה ל-int i, וכל שאר החתימה של השיטה נשאר אותו דבר, אז כמובן שבעצם לא שינינו כלום מבחינת החתימה עצמה, מבחינת השיטה עצמה, וגם זו היא שגיאת קומפילציה. בואו נסתכל לקוד. כתבתי פה פרויקט פשוט להדגים את העניין. פה יש לנו את המיין כבר עם תשובות, אנחנו עוד שנייה נחזור עליו לבדוק שהכל עובד, אבל קודם כל נתבונן במחלקה עצמה. אז מה עשיתי במחלקה? יש לנו פה איזושהי מחלקה שעושה סכימה של מספרים שנמצאים בתוך array של דאבלים, של מספרים עם נקודה עשרונית. יש לנו גם איזשהו מספר שלם של condition, שיהיה כנראה מיוצג על ידי אחד הקבועים שקבעתי פה, זאת אומרת, האם לעשות את כל המספרים, האם לעשות רק את המספרים הזוגיים או האי-זוגיים, בהתבסס על המיקום שלהם במערך. אוקיי, אז קודם כל יש לנו קונסטרקטור בנאי, שמקבל מערך מהמיין במקרה הספציפי הזה, הוא יקבל מערך מלא במספרים, הוא רק בודק שהמערך אינו ריק, ואם המערך לא, ריק, פשוט שם בו מספר, זה יהיה 0 ויתחל אותו סתם בשביל שלא יהיה לנו null pointer exceptions. ואז אנחנו ממשיכים. אז זאת בעצם השיטה, כפי שאתם רואים, היא רק מחזירה קריאה לשיטה אחרת. זאת שיטה public double sum, היא עושה את הסם, אבל היא רק מחזירה קריאה לשיטה אחרת, עם הפרמטר 0, שאני עכשיו בכוונה השארתי אותו 0, עכשיו אני יכול להחליף אותו ל-all. זה היה בשביל להדגים שזה הקבועים שהגדרתי בשביל זה ספציפית, אז זו השיטה. אם אנחנו קוראים לסם בלי פרמטרים בכלל, אנחנו מקבלים בעצם חיבור של כל המספרים. והנה כמה דוגמאות לשיטות לא נכונות. אני דווקא רוצה להתחיל מזה. אז הנה כמה דוגמאות לשיטות לא נכונות. כפי שאתם רואים זה ישר בעיית קומפילציה. אפילו אם נוסיף פה return statement, אנחנו עדיין מקבלים את אותה בעיית קומפילציה. הוא אומר לנו לתת שם שונה לסם, כי זה בעצם מתוד שהוא כבר קיים, וזה לא אמור לקרות. כשאנחנו עושים overload, כשאנחנו עושים העמסת יתר, אנחנו לא באמת יוצרים את אותה השיטה. אנחנו יוצרים שיטה שיודעת לעשות קצת יותר, או קצת פחות, לא משנה. אבל יש לזה משמעות. פה אין לזה משמעות, רק החלפנו את שם המשתנה. לעומת פה, שנגיד פה יש לנו int con, פה אמרנו int different name. שם שונה, לא באמת משנה כלום. אז מזה אנחנו נוכל להתעלם מעכשיו. זה דוגמאות לא טובות, למה לא לעשות.
ובואו נסתכל על הדוגמאות הנכונות שלנו. אז בדוגמאות הנכונות שלנו, יש לנו פה כמה אופציות. קודם כל, אנחנו כבר יודעים שאנחנו יודעים לעשות sum. עוד לא הסברתי איך. sum הזה מתבצע כאן, אבל יש לנו עוד משהו. יש לנו sum כשאנחנו מוסיפים עוד דאבל. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות את כל המספרים במערך, אבל לא יודע, שכחתי מספר, אני רוצה להוסיף גם אותו, אז יש לי את האופציה להוסיף כפרמטר עוד מספר בודד, וזה יוסיף גם אותו, אולי זה איזשהו מספר חשוב כלשהו, שלא באמת קשור למערך, מתמלא בנפרד. רק להדגמה, כרגע אין באמת שום סיבה לעשות את הפונקציה הזאת, אבל רק רציתי להדגים בעזרת המתודה הזאת, שהנה, זה פרמטר שהוא דאבל, וזה מתקבל, ופה בשיטה הבאה אנחנו רואים פרמטר שהוא int, וזה עדיין נחשב overloading. זה תקין, זה נכון, לעומת מה שראינו פה, שינוי שם או שינוי של return type, שינינו אותו ל-int, זה עדיין לא תקין. עכשיו נמשיך. פה בעצם כל הלוגיקה שמאחור, כל הביצועים קורים כאן, אנחנו מגדירים איזשהו משתנה sum שישמור לנו את התשובה, ויש לנו בעצם פה 3 ifים, אחד לכל המספרים, אחד לזוגיים לפי האינדקס, ואחד לאי זוגיים לפי האינדקס. ההיגיון מאוד פשוט. זה מתחיל מ-0, 0 הוא מספר זוגי, ואז זה קופץ ב-2. לעומת זאת זה מתחיל מ-1, שזה מספר אי זוגי, וגם קופץ ב-2. 1, 3 וכדומה. כולם עושים את אותה פעולה. אגב, דברים כאלה, זה משהו שאפשר. בכוונה עשיתי פה, כתבתי פה, יכלו להיות בעצם 3 מתודים שונים לגמרי. הייתי יכול לעשות פה switch case, הייתי יכול להגדיר את i לפני, אבל אני עכשיו לא מדבר על תכנות נכון, אלא רק מדגים פה בצורה הכי בולטת לעין, מה זה overload, אז לא נתקל על קטנות האלה. אוקיי, למה עשיתי את זה ככה? רציתי שהכל יהיה ברור לעין פשוט. אז יש לנו פה בעצם for שמבצע אם זה כל המספרים, עובר על כל המערך ומחבר. כל מה שנשאר לנו עכשיו זה להריץ את זה ולראות שזה נותן לנו את התוצאה הנכונה. אז אם נריץ את זה, יש לנו בדיוק פה את כל הדוגמאות. זה מחבר את כל המספרים לפי המערך הזה. אנחנו מקבלים פה 11.7. אנחנו מקבלים פה 11.7. פה יש לנו את כל המספרים, את 11.7 פלוס עוד 0.3, ואנחנו מקבלים פה 12. פה יש לנו את כל המספרים שוב פעם, פשוט בעזרת קריאה לשיטה אחרת. שימו לב, פה זה היה בלי פרמטרים. פה זה עם פרמטר even, פה זה עם פרמטר odd. כשאנחנו מקבלים פה את המספרים, למי שירצה לבדוק אחר כך לפי המערך כאן, מה זה odd, מה זה even, אל תשכחו כשהמערכים מתחילים מ-0. אז 0 זה מספר זוגי במקרה הזה, אז 0, 2 זה הזוגיים, ו-1 ו-3 זה האי-זוגיים, לפי האינדקסים של המערך. זה בעצם סוג של לסכם, להכליל ככה על רגל אחת את כל עניין ה-overloading. העמסת יתר, מאוד כדאי לתרגל את זה כדי להבין את זה עוד יותר לעומק. קצת אולי לעבור על הסרטון שוב, לראות את הקוד, לראות עוד דוגמאות, באינטרנט גם, לא רק בסרטון הזה. בטוח שיש תרגלים למי שלומד את זה. אני רק רוצה להזכיר משהו שאולי מישהו שם לב שלא הזכרתי בכלל, וזה overriding. ו-overriding לא הוזכר פה, כי למרות ששתי הדברים נורא קשורים, לדעתי זה סתם מבלבל שהם כל הזמן מופיעים ביחד. זה overloading, הכרתם אותו, בסרטון אחר שלי או בכל מדיה אחרת שתמצאו, אולי תקראו גם על overriding, בטוח שתמצאו איזה שהם קישורים לעצמכם, אבל זה overloading בפני עצמו. אז עד כאן, אני מיכאל, ונתראה בהקדם.